בואו ותראו איך לעשות את זה בעצמכם. אז למה בכלל יש לנו מוצרי DIY? למה בכלל פיתחנו את המחלקה הזאת? עם השנים והניסיון הגענו למסקנה שעל מנת לנסות ולחסוך ללקוח בעלות הכוללת שכוללת גם את הנסיעה שלנו וגם את ההתקנה שלנו, סדרת מוצרים להתקנה עצמית, שהלקוח יכול להתקין אותם בעצמו ולקבל תוצאות טובות ממש כמו חברת נפטון בעצמה. לדוגמה, מכסה סטאר, מכסה פשוט מדהים להתקנה עצמית, כל לקוח יכול להתקין אותו בעצמו ולקבל תוצאות טובות ממש כמו חברת נפטון. יש לנו פה מכסה יופיטר להתקנה עצמית לניקוז מים, שכל אדם יכול להתקין אותו בעצמו ולקבל תוצאות טובות ממש כמו חברת נפטון. מכסה נוגה להתקנה עצמית לכיסוי ביובים, שאתה מתקין בעצמך ומקבל תוצאות טובות כמו חברת נפטון. מערכת לניקוז תת רצפתית בשם נפטון פלואו, מערכת מהפכנית מאלומיניום שאנחנו פיתחנו פה, פיתוח כחול לבן ישראלי. זו המערכת, ניתנת להתקנה קלה ונוחה.